حال ما محبس يشاها أفكا مبي برنسا يفا يش له بيت جدول أربع حضرين ويش جم يلدين ياتي بششة تلخ شما أخبا يخو لعصد كاخ على الله شلو لأن لخا بخلال أمونة גם את תגיעי לזה, תביני שהיצר הוא לא אויב. אני לא באתי לעולם בשביל לעשות ילדים ולעבוד בבית. תלמדי לחיות עם זה, תתרגלי. כמוך? הלכת רחוק, רבקה ברבנל. אני אין לי חיים בלעדיה. עד שלא תגיד לי איפה היא, אני יושב כאן ולא זז. מה שמך, עזרעין? שווה ראש. המן! זה הפרצוף שמחת תורה הזה, מזל שיש לך אוזניים לעצור את החיוך. ניסיתי להרגיש חופשייה. יכול להיות שהרגשתי משהו שאסור היה לי להרגיש.